כשאני קורא את הרזומה של האורחת הבאה, אני מרגיש קצת לא בעניינים, לא חכם. תואר ראשון בגיאופיזיקה של מדעי החלל, שים לב מאור. תואר שני במינהל עסקים. היום היא לומדת במסלול ישיר לדוקטורט בתל אביב בפילוסופיה של המדעים. היא פיזיקאית שפיתחה שיטה המשלבת בין פיזיקה לבין ייעוץ ארגוני. ערב טוב לאיריס קים. ערב טוב, ממי. מה שלומך? בסדר גמור. האמנם כל זה את הספקת? את נשמעת די צעירה. אפילו יותר מזה. לא נכון, מה למשל? אני גם שרה. מתי? בואי נדבר על המקצוע שבו בחרת. איך מגיעים לזה? איך מחברים בין פיזיקה לבין ייעוץ ארגוני? אוקיי, בעיקרון... אגב, איך אומרים? פיזיקה או פיסיקה? אני אומרת פיזיקה. אוקיי. בעיקרון המוטיבציה לחבר תמיד נטועה באיזשהו מקום שאתה לא מסתדר עם עצמך, או לפחות במקרה שלי עם עצמי. ותמיד קינאתי באנשים שמקבלים החלטות נורא בקלות. הם פשוט יודעים מה נכון ומה לא נכון. חושים, לא? ותמיד לא הבנתי איך הם יודעים לעשות את זה כל כך מהר וכל כך בוודאות. אז הלכתי וחיפשתי תשובות בכל מיני מקומות, עד שהגעתי לפיזיקה, והחיבור נולד משם, כי הפיזיקה נותנת המון תשובות. למשל, היא נותנת תשובות איך אנשים מחליטים כל כך מהר, וזה לא תמיד בסוף יוצא. כן. איך אפשר להחליט קצת יותר לאט, ולהגדיל את הסיכוי שזה יצליח. זאת אומרת שאם אני מנתח נכון את התשובה שלך, את אומרת, אם אתה מחליט לפי כללים פיזיקליים, אתה מחליט, יש יותר סיכוי שלא תטעה בהחלטה שלך? במיוחד בהחלטות באי-ודאות. אני שומע שבימים הללו את מסיימת כתיבת חוברת חדשה שתצא בפברואר הקרוב, אחרי 7 שנות מאמץ מחקרי וייעוץ בתחום חברות ההייטק. נכון. אם אני אקנה את החוברת ואני הדיוט בתחום, אני אבין? לדעתי כן, אבל נדרש דבר אחד. באמת רצון לצאת מתבניות, לצאת לתוך אי-ודאות ולשחות בה. כי מי שמחפש מתכון ודאי, סגור, זה לא מה שהוא ימצא. הרעיון הוא שמדובר על קבלת החלטות סובייקטיבית, שמותאמת לאדם שהולך בתוך אי-ודאות וממנפת את האדם עצמו. זאת אומרת, זה לא מתכון סגור. מה בעצם יש בחוברת הזו? בחוברת... יחצני אותה קצת. החוברת נותנת חוק טבע, כן. איזושהי אמירה בכל פרק, ומדגימה, מתארת, ואחר כך נותנת גם קצת תרגול. ומפרק לפרק זה הולך ונבנה אחד על גבי השני, עד שבסופו של דבר העמוד האחרון הוא ספירלת ההתפתחות. שהיא? ספירלת ההתפתחות... עכשיו הסתבכתי, אני רוצה להבין. מה זה? גם ברוחניות וגם בפיזיקה, כן. מצבי התפתחות מתוארים כספירלה, גם בפסיכולוגיה, בכל התחומים. אוקיי. זאת אומרת שבעצם זה נע במעגלים, כשכל מעגל הוא רחב יותר וגבוה יותר מהמעגל הקודם. כן. עד כאן מבין. הרעיון הוא שאת ספירלת ההתפתחות צריך לדעת לנהל, כי יש בה מעברים מאוד מסוכנים. יש בה מעברים מרמת סדר אחת לרמת סדר גבוהה יותר, דרך סף הכאוס. המעברים האלה זה מעברים מסוכנים, שמי שלא עובר אותם נכון, יכול אז אם אני רוצה להתקדם, כי אנחנו בשידור רדיו ולא נספיק לשמוע את כל התיאוריה על רגל אחת, אבל זה מאוד מעניין, אז בעצם את נותנת כלים של הבנה לקבל החלטה בתוך הכאוס הזה. בדיוק זה, אני נותנת כלים בדיוק למעבר. בתוך הסדר יש המון כלים. את אומרת, יש בלגן, האנשים לא מבינים מה קורה איתם, יש כאוס מוחלט, אני נותנת כלים. לא כאוס, כאוס, מטפלים בכאוס קרייסיס מנג'מנט. כאוס הוא כבר מצבי משבר. אבל כל עוד פירמה או אדם נמצא באיזשהו מצב עולם שטוב לו איתו, הוא נמצא בתוך פאזה. שם יש המון כלים ניהוליים שלומדים במנהל עסקים ובהמון תחומים אחרים. בתוך הסדר, בתוך הוודאות הגבוהה יחסית. בכאוס, שזה משבר, יש קרייסיס מנג'מנט. אבל אין כמעט
שום ידע, אין כמעט בכלל ידע על מצבי המעבר. סף הכאוס. זה בדיוק ההתמקדות. בסף הכאוס, המעבר מרמת סדר אחת, לעשות התפתחות לרמת סדר גבוהה יותר, ולא להתחרט אחר כך שאיזה טיפש אני למה העזתי. אוקיי. עכשיו, איך את משליחה את כל התובנות הללו כשאת באה לחברת הייטק ואת עומדת מול, אני מניח, המנכ"ל והיושב ראש מועצת המנהלים והסמנכ"לים וההנהלה הבכירה, את ניצבת מול 10 אנשים בכירים ואת צריכה למכור להם במרכאות או שלא במרכאות את התיאוריה הזו שהיא נשמעת מאוד מאוד מעניינת, מאוד הגיונית, ואת צריכה להשליך את זה על ההתנהגות הארגונית בחברה שלהם. איך זה קורה? האמת היא שתהליך המחירה הוא באמת מורכב, לכן נכתבה החוברת, כי בעצם אנשים בסופו של דבר עובדים איתי מתוך אינטואיציה שכנראה יש פה משהו, אבל הם לא באמת מבינים את זה בשיחה הראשונה, והחוברת תפתור את הבעיה הזאת. אבל הסיבה שאני גם נמצאת בתוך חברות הייטק, כי יש מילה שנקראת רזוננס, תהודה. תהודה זה תהליך מגביר. אוקיי. ואת ה-DNA של התהודה, של הרזוננס, של הצמיחה, של ההגברה, זה מה שאני בעצם מלמדת בתוך הארגונים. זוקק התהליך הספונטני של צמיחה והגברה של מערכות בטבע, בצורה שכל ארגון יכול לעקוב אחרי ה-DNA הזה, ולעשות את הצעדים הנכונים והמגבירים, ולא צעדי בועה. כן. כמו המשבר הסאב-פריים, או הבועה שהייתה לפני 5 שנים, 6 שנים התפוצצה, בשנת 2000 בערך. כן. לא לעשות צעדים שהם בועה, לא לעשות צעדים שהם מסוכנים נורא, אלא לעשות צמיחה זהירה, מתודולוגית, לפי ה-DNA של הצמיחה ביקום. תגידי, אגב, זה נכון שבוול סטריט מחזיקים מתמטיקאים כדי להבין את ההתנהגות המנייתית? בוודאי, וזה מתמטיקאים של תורת המורכבות, של סף הכאוס, של קומפלקסיטי. איך זה מתחבר לתיאוריות שלך והולך בכפיפה אחת? כן, הם יונקים מאותו מעיין. זה משפט יפה. כן, גם לא מתחבר, יונקים ממעיין. הם שותים מאותו מעיין. לא, זה בסדר. האפשרות הראשונה נשמעה לי יותר נעימה לאוזן. היה בה משהו סף כאוטי. כן. והעניין הוא שהם יושבים עם מחשב, הם יושבים עם אלגוריתמיקה. מה עושה מנהל שצריך עכשיו לקבל החלטה ב5 דקות? כן. אז אני מלמדת את התהליך בצורה אינטואיטיבית, שאפשר לקבל אותו בלי אפילו להחזיק ביד עט. אלא זה פשוט יושב כבר בתוך המחשבה, השיקולים יושבים באופן יותר טבעי. את יכולה לנסות לטובת המאזינים שעכשיו נוסעים באוטו בכביש החוף ומאזינים לנו, ויש רבים כאלה, לנסות, ואולי חלק מהם זה בעלי חברות שחושבים לעצמם, אולי מצאתי פה בשידור הזה את הפתרון לבעיות שאני ניצב מולם ביום יום. את יכולה לפרוט את זה לשפת המעשה, אפילו לשפת הרחוב. זאת אומרת, את באה לחברה שפונה אלייך כי יש לה, היא חשה שהיא לא מנצלת נכון את המשאבים הארגוניים שלה. כן. ואת באה וצריכה לתת לה את הפתרון. ובחברה, מה לעשות, לא כולם פיזיקאים או מתמטיקאים, המנכ"ל הוא איש הייטק ובוגר מדעי המחשב, אבל כל אלה שלידו זה אנשים יותר פשוטים. בסופו של דבר את צריכה להגיע גם לעובדים. איך את עושה להם את השינוי? מה את אומרת להם? הרעיון הוא שאנחנו לוקחים את הבעיות של החברה. כן. כי כמו שאמרנו, אנחנו מחפשים את האזור שהוא בסף הכאוס, שהוא נמצא מעורער, לא במשבר, אבל מעורער. ואז מבקשים לכולם להגיד את כל הבעיות. אוקיי. ברגע שכל הבעיות נמצאות על השולחן, אנחנו בקריאה מהירה ותוך שעה יודעים לחלק אותם תחת 3 כותרות. כן. מרגע שנמצאו 3 הכותרות, אנחנו יודעים מה אנחנו צריכים לעשות. אנחנו צריכים לייצב את 3 זה כותרות התנהגותיות? הכותרות האלה הם כמו תן שם לקטע, הן מפלחות את כל מגוון התופעות
לשלוש תופעות יסוד, כמו שאם תסתכל סביבך כרגע, אתה רואה המון גוונים של צבע. את לא יודעת כמה יש כאן בתחנה. יש המון גוונים, אבל בעצם אפשר לייצר את כולם באדום, צהוב וכחול. ואז אם נלמד אותך לשלוט באדום, צהוב וכחול, תוכל לייצר לבד את כל הגוונים. אז גם כל התופעות והבעיות בעצם נולדות או מיוצרות משלושה גורמים. וזאת הכרזה מאוד דרמטית. ברור. כי עם הגורמים האלה, אם עכשיו הם יהיו בשליטתנו, אנחנו נוכל לייצר כל מה שנרצה תקין. במקום שזה יהיה מיוצר באופן ספונטני, תקול. הבנתי. תגידי, איזה תהליך את עברת כדי להיחשף לידע הזה? התהליך שאני עברתי... אגב, איך השאלה הזו? אהבת אותה? מאוד. סוף סוף את צוחקת, זה יותר מדי רצינית. כן. זו תוכנית רצינית, אבל גם חייכנית. כן, התהליך שאני עברתי... אתה רואה מאור, הפיזיקאים והגאונים יודעים גם לצחוק. לא לגבים. גאונים. אני בסך הכל עברתי תהליך די סגפני. אני למדתי קורסים בביולוגיה, למדתי קורסים בהנדסת אלקטרוניקה. את נשמעת בחורה שפויה, דרך אגב. אני חושבת שזה מאוד שפוי להבין שכולנו לא יודעים כלום. כן, זה נכון. אוקיי, תמשיכי עם התהליכים, כי זה באמת מעניין. למדתי מוזיקה, שזה מאוד התחבר לי, והפכתי בסופו של דבר גם להיות זמרת, כמו שסיפרתי. למדתי ציור, כי זה הרבה מעיד על איך אנחנו מסתכלים על העולם. למדתי, אז אמרנו, הנדסת אלקטרוניקה, פילוסופיה, מתמטיקות, פיזיקות, תורת היחסות, קוונטים, המון, כימיה, יותר מ10 דיסציפלינות, כי חיפשתי את ה-DNA, וה-DNA צריך להיות גנרי, הוא צריך להיות במורכבות, בכימיה, במורכבות במתמטיקה, במורכבות בפיזיקה, במורכבות בפסיכולוגיה, ורק אחרי שמצאתי תורה שמתיישבת עם כל הדיסציפלינות, שמחתי עליה מספיק כדי להשתמש בה בארגונים. הבנתי. תגידי, אחרי שאת חוצה בארגון את מחסום המנהלים, איך מקבלים אותך העובדים, הגורמים, בוא נגיד, יותר פשוטים? על הרגשתי, ואני מקווה שאני לא טועה, הם חיים איתי יותר טוב אפילו מההנהלה. באופן חריג. כי את לא, אני מניח שאת לא כל כך מדברת איתם בגובה העיניים, לא בהיבט האישי, אני מתכוון בהיבט, השפה שלך היא גבוהה, התיאוריה שלך היא לא כל אחד יכול להבין אותה, אני מניח. הדבר שעובר יותר טוב בתוך הארגון, יותר מהתיאוריה, זה האוריינטציה להרמוניה. אין בתורה הזאת שום דבר שאומר לפטר עובד, או להוריד עובד בדרגה, או לגזול מעובד סמכויות, נהפוך הוא. התורה הזאת, מאחר והיא תורת צמיחה, היא דואגת להצמיח כל פרט ופרט בארגון. וברגע שארגון קולט את האוריינטציה הזאת, אז כמעט ואין התנגדות לשינוי, ואני לא מרגישה הבדל ביחס אליי בין הנהלה בחירה לבין אחרון העובדים. איריס קים, יועצת ארגונית, פיזיקאית, תודה רבה. תודה. נהנית מהשיחה? מאוד. טוב, אבל את שומעת המוזיקה ברקע. נהדרת. אז זה, בואי נגיד, ישלים את הכישורים שלך, אבל אנחנו מתקרבים לחדשות וחייבים לסיים את השעה הזו. תודה רבה לך, תצליחי. תודה. ולילה טוב.